ביום ראשון הקרוב, ועדת השרים לענייני חקיקה צפויה לדון בהצעת החוק של חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. בגדול זה תיקון לפקודת מס הכנסה, אבל למה זה מעניין אותנו? אז ככה, התיקון הוא לכאורה טכני, והוא קובע שתרומות לעמותות ישראליות ממה שמוגדר ישות מדינית זרה, ימוסו ב-65% מס. ולא רק שהם ימוסו ב-65% מס, אלא שאותו מוסד בארץ שמקבל את הכסף, יאבד את ההגדרה שלו כמוסד ללא כוונות רווח. על פניו טכני, אבל בעיניי זו עוד דוגמה מעולה לתוכנית החריש העמוק שממשלת חורבן הבית עושה כדי לרסק את הדמוקרטיה הישראלית איפה שהם יכולים. הם מאיימים על גופים ממשלתיים עצמאיים כמו רשות התחרות ובנק ישראל ורשות החברות העבירו עכשיו לאמסלם. הם מחלישים את הרשויות המקומיות עם חוקים מטורללים כמו חוק הארנונה לדוגמה. הם מנסים בכל דרך לרסק את מערכת המשפט על ידי זה שהם רוצים לשים, הם לא ויתרו על החזון שלהם, לשים שופטים שפוטים ולפרק את התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה ולהפוך את היועצים המשפטיים של המשרדים לסוג של בובות פוליטיות. אז הפעם הם עושים את זה מול עוד מישהו שיכול לקום מולם, שזה ארגונים חברתיים ללא מטרות רווח. התיקון הזה לחוק בעצם מעקר את היכולת של אותם ארגונים לגייס כסף, כי אף אחד לא יגייס כסף עם 65% מס, ועם זה שיקחו לו את הזכות בכלל לגייס כספים, פחות או יותר. אבל הם לא עושים את זה נגד כל הארגונים האלה. כמובן הם עושים את זה כמו כל דבר בצורה סקטוריאלית, רק נגד ארגונים שנחשבים שמאלנים, שזה ארגוני זכויות אדם, ארגוני להט"ב, ארגוני זכויות עובדים, שמירה על טוהר המידות, דמוקרטיה וכן הלאה. למה? למה רק נגדם? כי בדרך כלל מי שתורם לגופים שנועדו לקדם כאלה דברים שקשורים לדמוקרטיה ולשוויון זכויות וכן הלאה, זה ארגונים בינלאומיים או מדינות, כמו לדוגמה האיחוד האירופי, ממשלת ארצות הברית, או כל מיני גופים שמסונפים אליהם. אתם שואלים למה? למה הם עושים את זה? למה לא לאפשר לגופים ומדינות שרוצים לתרום לישראל, לתרום כמה שבא להם? אז הטענה הפורמלית היא שהם רוצים למנוע עלק מעורבות זרה במה שקורה בישראל. אבל אם זה היה נכון, אז היינו מצפים שהם עוד יותר לא ירצו, זה שמדינות יתערבו, הם עוד יותר לא ירצו מעורבות של אנשים פרטיים רבי עוצמה וכסף שיתערבו פה בנעשה בישראל, נכון? תחשבו על זה, אם אני נותן לכם שתי אופציות. להביא $1,000,000 לתרומה לעמותה ישראלית, לזכויות אדם נגיד. אופציה ראשונה היא שהכסף יגיע מארגון בינלאומי מוכר, שקשור נגיד לאיחוד האירופי או לארצות הברית, אבל הוא שקוף, יודעים מה הקריטריונים, יודעים מה תפיסות העולם ומה הערכים שהוא מנסה לקדם, זו אופציה אחת. ובאופציה השנייה, $1,000,000 מאיזה מיליארדר עלום שם מחול, שאין שום דרך לדעת מה עומד מאחורי התרומה הזאת, מה הוא מנסה להשיג, מה האג'נדות שלו, מה הוא קיבל בתמורה וכן הלאה. ברור לגמרי שהכסף של המיליארדר הוא הרבה יותר בעייתי, והלכה למעשה הוא גם הרבה יותר התערבות זרה לא ראויה. אבל למרות שזה ברור, ההגבלות שמתוכננות בחוק שידונו בו ביום ראשון, הן רק על ישויות מדינתיות, לא על כספים מאזרחים פרטיים בחול בכלל. למה? כי זו, כמו שאמרתי, הדרך של ממשלת חורבן הבית לנסות להחליש עוד יריב פוטנציאלי שיכול להקשות עליהם את החיים עם בג"צים, עם תחקירים, עם לובינג בכנסת וכן הלאה. העמותות האלה זה מה שהם עושות. ובגלל שהם יודעים שארגוני ימין פשיסטים מקבלים כסף לא מגופים מדינתיים, אלא ממיליארדרים זרים, ולעומת ארגוני זכויות אדם שכמו שאמרנו מקבלים מגופים מדינתיים, אז נוח להם לסרס את הארגונים הלכאורה שמאלנים. וכמו שאמרתי שוב ושוב, דיקטטורה לא בונים ביום אחד. ואם מסתכלים על החלקים השונים בפאזל, אפשר לראות בבירור את המגמה, וזה עוד חלק בפאזל הזה. עוד החלשה ועוד סמכות עודפת לממשלה ועוד סתימת פיות. זו הדרך שלהם, וככה הם רוצים להביא את ישראל להיות דיקטטורה, ואנחנו כמובן לא ניתן לזה לקרות. כמו שהם לא עוצרים וממשיכים בכל הכוח להוציא לפועל עוד ועוד ועוד לבנים או חתיכות באותו פאזל, גם אנחנו נרחיב את המחאה שלנו לעוד ועוד חזיתות, ולא נשתוק אפילו על חוקים כאלה שהם לכאורה טכניים וקטנים. אני שמעתי כבר שהאמריקאים גם מתנגדים לחוק הזה. אני מאוד מקווה שהממשלה שוב פעם תעשה אחורה פנה ותבין שהיא עוד פעם חצתה את הגבול, וגם את החוק הזה לא תוציא לפועל.